כפי שהסברתי, בדיקת חמץ ברכב היא יותר קשה מכל המקומות בבית. זה ממש כמו במצנם. הנה, אני לוקח איתי מברשת שיניים. תראו, יש לי פה אתיוקרטי שכבר כמעט שנה אני מחפש אותו, ורק באמצעות הדבר הזה אני מוצא אותו. אז מאוד מאוד חשוב להכניס את מברשת שיניים מתחת לברזל של מושב הכיסא, לנקות בכל המקומות, מפני שתמיד כשיש ילדים או מבוגרים שאוכלים, וכמעט אין מבוגר שנמצא בנסיעה ולא אוכל, ויש פירורים. אז ממש ככה, כמו שאתם רואים, ולא לחכות ללילה, זה לא יעזור. הרכב זה בית לכל דבר, זה רכוש ששייך לאדם. רק לאחר, ולא לחכות ללילה האחרון של בדיקת חמץ, זה ממש לא יעזור. תראו, זה דברים שאף מקום ואף מקום של שטיפת רכב בחיים לא יעשו את זה, בטח לא בערב פסח. לכן תצטיידו במברשת שיניים, תנקו בעצמכם. לאחר מכן צריך לשאוב את הפירורים האלה. וכמובן כשעושים ביטול בהשבתת חמץ לכוון על זה, ואחרי שניקינו טוב טוב עם מברשת, כדאי לשים חומר מפגל, שאם חלילה וחס ויש סיכוי שיש כאן איזשהו פירור, אנחנו נבטל אותו ואת טעמו, ובאופן כזה אפשר יהיה להיות בטוחים שאין פה חמץ. ככה צריך להיות מבריק הברזל שמתחת לכיסא. יש המון חמץ במקומות הללו. כפי שאמרתי, להבריק את זה, להבריש את זה, לשאוב, ולאחר מכן לשים איזשהו חומר מפגל. ואז, בליל בדיקת החמץ, בודקים את החמץ כמו שהוא. תזכרו, מברשת טובה להבריש מתחת לכיסאות, בכל המקומות. מברשת שיניים שתיכנס בתוך החריצים, בתוך הנקיקים, ולאחר מכן תרסיס שאנחנו מרססים ומגבת, וכך נהיה מוכנים באמת לליל הסדר במכונית.